בכל המועד לקחנו את האופניים מהבית וירדנו לנחל כזיב, ותוך רגע היינו בחול. נחל כזיב הוא הארוך בנחלי הגליל, הוא יורד מפסגת המרון ומתפתל עד להכזיב על חוף הים, ולכן הוא מעולה לעצלנים, ירידה כל הדרך. ההתחלה במעלות בכביש שמתפתל ומגיע עד לעין זיו. עין זיו הוא הגדול במעיינות הנחל. בשנים האחרונות הפסיקה חברת מקורות לשאוב כל מי המעיין ומאפשרת להרבה מים לזרום במורד הנחל. המים בנחל נקיים וצלולים להפליא, והם זורמים מכאן למרחק כמה קילומטרים במורד הנחל. ומחייבים אותנו, רוכבי האופניים, לחצות את הנחל בכמה וכמה מקומות, לפעמים בצורה מוצלחת. קדימה. פדלים. כל הכבוד. אבל לפעמים גם בצורה פחות. קצת קר, אבל לא נורא. קמנו ונמשיך. מה עוד בנחל? יש הרבה. קודם כל, 7 תחנות קמח נטושות. האחרונה שבהן עבדה עד שנות ה-50. יש המון בריכות מקסימות, כמו זאת בעין תמיר. בריכה יפה עם המון דגים. באחרות גם אפשר לשחות. המים ממש קרים. בהמשך גם רוכבים מתחת למבצר המונפורט הצלבני. איזה שלווה ואיזה רוגע ואיזה יופי, אה? הסיום בעין חרדלית, שם אפשר להשאיר את האוטו.